נישואין, גירושין ומה שביניהם. איתי עורכת דין עידית אלפנדרי מאיר, מדי יום שני בשעה 9 בערב ברדיו Best Life. ערב טוב לכם, ערב טוב וברוכים הבאים לתוכנית מספר 3 של נישואין, גירושין ומה שביניהם. אני עידית אלפנדרי מאיר, עורכת דין ומגשרת לדיני משפחה וגירושין. זו התוכנית השלישית שלנו. יש לנו תוכנית מאוד מעניינת, אבל בואו נזכר רגע מה היה לנו בתוכנית הראשונה, שבה אני הסברתי ברמה הבסיסית על תחום דיני המשפחה, מרוץ הסמכויות בין בית המשפט למשפחה לבין בית הדין הרבני, ובתוכנית השנייה דיברנו על נושא של משמורת והסדרי ראייה וכל האספקטים שנוגעים להשפעת הגירושין על הילדים. אז ככה, אני מזכירה את התוכנית הראשונה והשנייה, מכיוון שהדברים הם באמת שלובים אחד בשני. וחשוב לנו ככה שבסופו של דבר המטרה שלי שכל של כל התוכניות האלה הן בנויות בצורה כזו שיהיה לנו את כל החלקים של הפאזל. המטרה היא שיהיה את כל החלקים של הפאזל. אני מאוד מקווה שהמטרה הזו תושג, כי יש הרבה מאוד חלקים לפאזל הזה שנקרא דיני משפחה בישראל. היום אנחנו ננסה להשלים מידע לגבי חלק מאוד משמעותי בפאזל, ואנחנו נקדיש את התוכנית לבית הדין הרבני. בית הדין הרבני הוא מוסד שסביבו יש מחלוקות וסערות לא מעטות בהמון תחומים. בשנים האחרונות אפשר לשמוע ביקורת גם במישור המהותי על בית הדין, כמו למשל הנושא של סרבנות גט ועיגון של נשים על ידי הבעלים שלהן, שהביקורת טוענת שהדיינים לא עושים מספיק כדי למנוע את ההגינות, כדי למנוע מצב של סרבנות גט, ולא בשלב של להוציא פסקי דין לגירושין, וגם לא עושים מספיק לפי הביקורת גם בשלב שבו אפשר להטיל סנקציות שונות על הבעלים במטרה להביא אותם להתגרש. וביקורת באספקט נוסף זה האספקט הפרוצדורלי, וזה על האופן שבו הדיונים מתנהלים, על ההתמשכות של הדיונים, על העובדה שהרבה פעמים מתבצע רק רישום חלקי של הפרוטוקול של הדיון, והוא נשלח לצדדים אחרי הרבה מאוד זמן. הוא לא מוקלט באותו רגע ישירות על המחשב, הוא נכתב בכתב יד, ואז לאחר מכן מאוחר יותר, ולא מיד כשהדברים טריים בזיכרון צריכים להקליד אותו, ויש לזה הרבה מאוד השלכות. כשאחרי זה צריך להסתמך על הפרוטוקול הזה, כאשר מגיעים לשלב שבו רוצים להגיע לפסק דין ולהסתמך על מה שהיה בדיונים. חשוב דבר ראשון שאנחנו נבין שבתי הדין הרבניים הם חלק ממערכת המשפט בישראל. בחוקי מדינת ישראל ניתנת לבתי הדין הרבניים סמכות שיפוט בלעדית בנושאי נישואין וגירושין של בני הדת היהודית. ויש להם גם סמכויות נוספות בכלל בדיני אישות, בכל מיני תנאים מסוימים. חלק מהסמכויות הן סמכויות מקבילות, כמו שאנחנו כבר הבנו בתוכניות הקודמות. ובין היתר יש להם גם סמכות בנושא של גיור בישראל. מה עוד יש לנו? מה חשוב שאנחנו נבין? קודם כל, הגוף שאחראי על בתי הדין הרבניים הוא הנהלת בתי הדין הרבניים, והיא חלק בלתי נפרד ממשרד המשפטים. יש גם ערכאת ערעור על בתי הדין האזוריים, כלומר יש בתי דין רבניים אזוריים שזה כמו מקבילה לצורך העניין לבתי המשפט למשפחה. יש בית דין רבני בתל אביב, בפתח תקווה, בירושלים, בנתניה, בהרבה מקומות, במספר מקומות, וישנה ערכאת ערעור שזה בית הדין הרבני הגדול אשר יושב בירושלים. הוא סמכות ערעור על כל פסקי הדין והחלטות של בתי הדין האזוריים. עכשיו, מה המשמעות של סמכות בלעדית לבית הדין בנושא של נישואין וגירושין? המשמעות היא בראש ובראשונה שרק בית הדין הרבני מוסמך לחתן ולגרש זוגות יהודים בישראל. זאת אומרת שגם אם ההליכים התנהלו בבית המשפט למשפחה, עדיין הגט יבוצע אך ורק בפני בית הדין הרבני. אוקיי, אז מה הבעיה? אנחנו יכולים לבוא ולשאול. אז הבעיה שלנו היא אחת, שעל פי הדין היהודי, הגירושין חייבים להיות בהסכמה ומרצון חופשי של שני הצדדים. אם אחד מהצדדים לא רוצה, אין גירושין. כאן למעשה מתחילה הבעיה המרכזית שלנו, שהיא מובילה לתופעה שלצערנו מאוד, מאוד מזוהה על ידי הציבור ומאוחדת רעיונית עם הנושא של בית הדין הרבני, וזה סרבנות גט. המונח סרבנות גט, חושב שאנחנו נבין, מתייחס למצב שבו יש פסק דין לגירושין, בין אם זה חיוב בגירושין, המלצה להתגרש, אבל יש פסק דין בעניין, אבל הצד שמחויב להתגרש, או הצד שכלפיו הופנה פסק הדין, מסרב לשתף פעולה. במרבית המקרים, המונח הזה משקף כמובן מצב שבו הבעל מסרב לתת לאישה גט ולא להפך. עכשיו, חשוב מאוד להבין שההשפעה של סרבנות גט על האישה היא הרבה יותר גדולה וכבדת משקל מההשלכה של סרבנות גט על הבעל.
למה? אישה שהיא מסורבת גט על ידי בעלה, למעשה לא יכולה להינשא לאדם אחר, ולא יכולה להוליד ילדים עם אדם אחר, שכן הילדים שלה יוכרזו ממזרים, על פי הדת היהודית, ומדובר פה בדבר חמור מאוד. בעל לעומת זאת, שאשתו מסרבת להתגרש ממנו, יכול לבקש מבית הדין הרבני במצב מסוים, בתנאים מסוימים, היתר לשאת אישה שנייה. וגם הילדים שהוא יוליד לה לא יחשבו ממזרים גם אם הוא לא קיבל היתר לשאת אישה שנייה. וגם אם במקביל הנישואים לאשתו הראשונה ולניהול ההליכים, הוא יוליד ילד לאישה אחרת, שהיא לא נשואה, שהיא רווקה או שהיא גרושה, הם לא יחשבו ממזרים. אבל חשוב לומר בכל זאת, בשנים האחרונות יש התקדמות משמעותית בבתי הדין הרבניים בכל מה שקשור לרצון שלהם למגר את תופעת סרבנות הגט. יש הרבה מאוד ביקורת ציבורית על הנושא הזה, וככה בית הדין פתח את מחשבתו, את ראייתו, הרחיב את העירייה בנושא הזה, והיום מוטלות הגבלות חמורות על סרבני גט שמקשות את החיים שלהם בצורה משמעותית. בפעם הקודמת, בתוכנית הקודמת, אני ציינתי ככה בכמה מילים איזה הגבלות אפשר להטיל, כמו הנושא של איסור לנהל חשבון בנק, לקיחת הדרכון מהבן אדם, לקיחת הרישיון נהיגה, איסור לעבוד בחברה, לנהל חברה ציבורית, איסור למלא תפקיד שהעיסוק בו הוא ברישיון, כמו למשל עורך דין, רואה חשבון וכדומה. הבעיה היא גם בנושא הזה שבאמת לוקח הרבה זמן עד שנותנים פסק דין שיכול להוות בסיס ותנאי לנקיטת הסנקציות כנגד סרבני הגט. עכשיו, בשנים האחרונות אנחנו יכולים לראות, בגלל שהבעיה הזו היא באמת כל כך בעיה קשה ומרכזית, שיש מגמה חדשה, שהיא כבר מזה כמה שנים, של תביעה של פיצויים כספיים בגין סרבנות גט. תביעות שמוגשות לבית המשפט למשפחה, במקביל לניהול ההליכים או לאחר ניהול ההליכים בבית הדין הרבני. תביעה כספית לכל דבר ועניין, שבה מפרט הצד שהוא היה מסורב הגט, זה שסרבו לתת או לקבל את הגט בשבילו, מפרט את ראשי הנזק, מפרט את הנזקים שנוצרו לו במהלך כל השנים של ההמתנה לקבלת הגט המיוחל. אבל אנחנו היינו רוצים אולי לחשוב שרק בעלים הם סרבני גט, ונכון שהרוב של סרבני הגט, הרוב המוחלט הוא בעלים, אבל אנחנו חייבים לציין גם שיש נשים, אמנם לא רבות, אבל יש גם נשים סרבניות גט. זה מצב שבו באמת אישה מסרבת להתגרש מבעלה, וכבר היו מספר פסקי דין לא רבים, אבל בודדים, שבהם בית המשפט חייב את האישה לשלם פיצוי כספי לבעל בגלל שהיא סרבה להתגרש ממנו. זאת אומרת שאנחנו רואים שבית המשפט, כאשר מגיע אליו מקרה קונקרטי, מבקש לגזור גזרה שווה על סרבני גט וסרבניות גט, במטרה למגר את התופעה הזו. רק לאחרונה פורסם מקרה של אישה שסרבה להתגרש מבעלה במשך 15 שנים, והיא דרשה פיצוי בסך 500,000 שקל, לא פחות, כתנאי לגט. חשוב להבין שהם היו נשואים בסך הכל 3 שנים ואז נפרדו, זמן מאוד מאוד קצר. הם ניהלו הליכים משפטיים גם בבית המשפט למשפחה וגם בבית הדין הרבני, ובמשך 15 שנה היה שם סרבנות גט מצידה. בשלב מסוים של ההליכים בית הדין הרבני חייב את האישה הזו בגט, ובהמשך גם בית המשפט למשפחה קבע שיש מחיר לכך שהיא מנעה מהבעל את הגירושין, הבעל הגיש תביעה נזיקית ובית המשפט חייב אותה לשלם לו פיצוי של 250,000 שקל. בהרבה מקרים אחרים אנחנו יכולים לראות בעלים שחויבו בפיצוי כספי לאישה בגין סרבנות גט, בגין משיכת ההליכים, ויש מקרה מאוד מפורסם שבו אפילו חויב אחיו של הבעל בפיצוי נזיקין לאישה, בפיצוי נזיקין לאישה. האח היה, אחרי ככה שההליך נועל במשך תקופה, הסתבר, וגם זה הוכח על ידי האישה, שהאח של הבעל שכנע את הבעל לא להתגרש, וממש היה פעיל ואקטיבי בעניין, וממש שידל אותו לא לתת לגט. בבית המשפט הגיע למסקנה שאם האח לא היה מעורב עד כדי כך, הבעל היה נותן את הגט כבר מזמן. הוא ממש שידל אותו לסחוט אותה ולהציב תנאים וסחטנות כספית במטרה לפני שהוא מגיע לשלב הגירושין. בית המשפט קבע בפסק הדין הזה שכאשר בני משפחה מסייעים בסרבנות גט, גם הם יכולים להיות כתובת לתביעה. וזה דבר מאוד מאוד משמעותי, כי פה מרחיבים בצורה משמעותית את היריעה. החיוב הכספי הוא לא רק כנגד הבעל, אלא גם כנגד אנשים נוספים שמעורבים, וצריך להוכיח את זה כמובן, מעורבים באופן מסיבי בעניין. פסק דין נוסף שהיה ככה שונה בשנים האחרונות בנושא של חיוב בפיצויי נזיקין בגין סרבנות גט, היה פסק דין של השופט ויצמן, כשהוא ישב בבית המשפט למשפחה בכפר סבא. ופסק הדין הזה דן בתביעה של אלמנה שהייתה מסורבת גט במשך הרבה שנים, ותבעה פיצויים כספיים מהעיזבון של הבעל, כלומר מהירושה שהוא השאיר אחריו.
השופט ויצמן קבע שניתן לתבוע פיצויים כאלו גם מהעיזבון, ופסק לה לא פחות ולא יותר סכום של 711 אלף שקל פיצויי נזיקין בגין סרבנות הגט של הבעל שכבר נפטר. כלומר, האישה הזו מעולם לא הפכה להיות גרושה, היא הפכה למעשה להיות אלמנה. ובית המשפט קבע שהיא זכאית על כל השנים שבהם היא יכלה לקבל את הגט שלה ולא קיבלה מבעלה, היא זכאית לקבל פיצוי מהעיזבון שלו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות שבאמת יש מטרה בשנים האחרונות לבתי המשפט למגר את התופעה הזו של סרבנות גט, ולהוציא אותה, למצוא את הדרך ולמצוא את, את הדרכים, את האפשרויות, את הסנקציות שבאמצעותם ימגרו את התופעה ויעלימו אותה כליל. עכשיו בואו ננסה רגע להבין מושג מאוד משמעותי ושחוזר הרבה בתחום הזה שלנו, והוא סידור הגט. הרבה אנשים מתבלבלים, לא יודעים מה זה סידור הגט, תמיד שואלים אותי, רגע, אז הגשנו, עשינו הסכם, זהו, אנחנו גרושים, השארנו אותו בבית המשפט. אוקיי, ממש ממש לא. כמו שאני אמרתי מקודם, הסמכות של נישואין וגירושין בישראל היא אך ורק לבית הדין הרבני. גם במצב שבו פסקי הדין בכל העניינים שעומדים בין בני הזוג ניתנו בבית המשפט למשפחה, או במצב שהגיעו להסכם גירושין ואישרו אותו בבית המשפט למשפחה, עדיין טקס הגירושין חייב להתקיים בבית הדין הרבני, והם נותנים את פסק הדין לגירושין. טקס הגירושין הזה נקרא סידור גט. זה הטקס שבו הבעל נותן את הגט והאישה מקבלת את הגט ממנו. בניגוד למיתוסים, לא מדובר בטקס משפיל, הבעל לא יורק על האישה. אני שמעתי הרבה סיפורים בנושא הזה. לא משליך עליה שום חפץ, לא נעל ולא שום דבר אחר. התהליך כולל בדרך כלל, תמיד, לא בדרך כלל, טקס קצר שבמהלכו הבעל מצעיר על כך שאשתו מגורשת ממנו. מאותו הרגע הבעל פטור מחובותיו כלפי אשתו והיא מותרת לכל אדם. כלומר, היא רשאית ללכת עם גבר אחר, רשאית להינשא לגבר אחר. לאחר מכן, סופר דיינים יכתוב את קלף הגירושין. הדבר הזה לוקח מספר שעות, מאחר והגט נכתב ביד, ובזמן הזה הצדדים, בני הזוג לשעבר, עוד רגע, צריכים להמתין מחוץ לאולם עד לסיום, ואז נערך טקס שבו האישה צריכה להרים את קלף הגט. הקלף הזה נקרא גם ספר קריטות. היא אוחזת אותו בידיים שלה, יש לה מספר משפטים שבית הדין מנחה אותה, הדיינים מנחים אותה ואומרים לה בדיוק מה להגיד, ולאחר מספר דקות הצדדים גרושים זה מזו ויכולים ללכת לדרכם. יש לנו אבל לא מעט מקרים גם של אנשים שלא יכולים או לא רוצים לעבור דרך הרבנות כדי להינשא זה לזו. במצב כזה קיימת אפשרות, וזה גם לגבי יהודים וגם לגבי זוגות מעורבים, כלומר שאחד מהצדדים יהודי. במצב כזה קיימת אפשרות להינשא בנישואים אזרחיים. נישואים אזרחיים, אתם בטח יודעים, לא יכולים להיערך בישראל. הארץ, מדינת ישראל לא מכירה בנישואים אזרחיים, והם לא מוכרים על ידי משרד הפנים אם הם נערכו בארץ, אלא רק נישואים אזרחיים שהם נערכו בחול. ישראל חתומה על אמנה בינלאומית שמכירה בחתונות אזרחיות של אזרחים ישראלים שנערכות בחול, לפי הדיני המדינה שבה הם נערכו. אפשר לערוך נישואים אזרחיים בהרבה מקומות, אפשר לעשות נישואים אזרחיים בפראג, בקפריסין שהיא הכי פופולרית, ושם נערך טקס קצר על ידי פקיד רישום, יש את זה בכמה ערים בקפריסין, שוהים שם מספר ימים, ואחרי זה הטקס מסתיים, ובני הזוג מקבלים תעודת נישואים מאושרת כדין, והנישואים נרשמים בארץ במשרד הפנים ובתעודת הזהות. והזוג הזה גם מוכר במדינת ישראל מבחינת הרשויות המדינה כזוג נשוי לכל דבר ועניין, מבחינת הטבות כאלה ואחרות, מבחינת דברים שרלוונטיים לילדים המשותפים בהמשך וכולי. השאלה היא, איך מתגרשים בני זוג שהם יהודים שניהם והתחתנו בנישואים אזרחיים? אני הרבה מאוד שומעת שזוגות יהודים שהתחתנו בנישואים אזרחיים היה בגלל שהם רצו לברוח, זה המילים שאני הרבה פעמים שומעת, הם רצו לברוח מהרבנות, הם לא רצו את הממסד הדתי, אבל שניהם יהודים, והם הלכו והתחתנו בנישואים אזרחיים. הם לא השאירו את המצב ללא נישואים, למשל רק עם הסכם, כידועים בציבור. הם הלכו ועשו טקס פשוט בחול. חשוב מאוד מאוד לדעת, ולא כולם יודעים את זה, ואז פתאום יש הפתעה בשלב שבו פתאום מחליטים שרוצים להתגרש. גירושין בין בני זוג שהם יהודים חייבים לעבור בבית הדין הרבני היהודי בישראל. אוקיי? מכיוון שבית הדין הרבני מבחינתו חייב לתת גט לחומרה, או גט מספק זה גם נקרא,
כדי שתהיה ודאות מוחלטת שהאישה מותרת לכל אדם, והיא אינה נשואה על פי שום טקס ושום נוהג ושום דרך של דין אחר, כדי להימנע ממצב שבו בעתיד היא תנסה לאחר, תוליד עמו ילדים, ומישהו יבוא ויטען שילדיה הם המזרים מכיוון שהיא עדיין נשואה לבעל הראשון. זה דבר מאוד משמעותי בדין היהודי, הנושא של, של ממזרות, וזו הסיבה המרכזית לכך. לכן בני זוג יהודים שנישאו בנישואים אזרחיים צריכים לעבור בבית הדין הרבני. יחד עם זאת חשוב לי לציין שהגט לחומרה הזה, הגט מספק, הוא הרבה יותר קצר, הרבה יותר ענייני ופשוט מגט רגיל. מדובר ממש בהליך מאוד מאוד מזורז, אין את כל הנטלים של להוכיח את העילות גירושין וכולי, והוא פשוט מתבצע באופן מאוד מזורז, ובני הזוג מקבלים פסק דין לגירושין, ואיתו הם יכולים לרשום אותו במשרד הפנים גרושים לכל דבר ועניין. אנחנו נעשה הפסקה קצרה לשיר, ואנחנו מיד נחזור עם דברים נוספים שרלוונטיים לעניין. כבר חוזרים. Thank you.
אוקיי, חזרנו אליכם ואנחנו בנישואין גירושין ומה שביניהם, והיום אנחנו מדברים על בית הדין הרבני בישראל. אז ככה, אחרי שדיברנו קצת על סידור הגט והבנו קצת את המושג הזה ואת הנושא של סרבנות גט, אני רוצה לדבר על מושג נוסף ששומעים אותו המון בשנים האחרונות וככה כל אחד שני משתמש בו, והוא הכתובה. היום הרבה יותר אנשים מבינים, יותר ויותר מבינים, שכתובה היא מסמך משפטי לכל דבר ועניין. היא לא רק קלף שמביע את אהבת הבעל לאשתו, ככל שהסכום שנרשם בה גבוה יותר, כמו שחשבו בעבר. היום זה כבר לא מובן מאליו שרושמים 5-5-5-5-5-5, כמו שהייתי רואה הרבה בעבר, והיום ככה יותר מתייחסים לזה בכובד משקל. ויש יותר הבנה בציבור שבכתובה הזו, שהיא מסמך משפטי, הבעל מתחייב בחיובים שונים כלפי האישה שלו, כלפי אשתו. בין היתר לפרנס אותה, ולדאוג לצרכים שלה, לקיים עם היחסי אישות, ועוד חיובים נוספים. המטרה של הסכום שנקוב בכתובה נועד כדי שלא תהה קלה בעיניו להוציאה, כמו שנאמר בדין העברי. כלומר, כדי שהבעל לא ימהר לדרוש גירושין מאשתו כל פעם שיש חילוקי דעות קלים ביניהם, בגלל שהוא ידע, הוא יבין שבמצב כזה הוא יחויב לשלם לה את סכום הכתובה שלה. הכתובה נועדה למעשה לאפשר לאישה את הקיום היומיומי לאחר הגט, אחרי הגירושין, למשך תקופה מסוימת. וכיום בשנים האחרונות מקובל בחלק מהמקרים, לא בכולם, אבל יש בתי דין רבים שפוסקים סכום של סביב 120,000 שקל, שהוא בראיית בית הדין סכום מחיה של שנה אחת לאחר הגירושין. אנחנו יכולים גם לראות פסיקה של כתובות בסכומים שונים, אבל יש איזשהו פסק דין של בית הדין הרבני הגדול שמדבר על כך ש120,000 ש"ח, שזה אומר 10,000 ש"ח לחודש, הוא סכום שהוא סביר למחיה של שנה אחת והתאוששות אחרי הגירושין. מה עושים במצב שבו יש כתובה באמת של 5-5-5-5-5 או מיליון ולא יודעת כמה, סכום שהוא בלתי סביר, סכום שלבן אדם יהיה קשה מאוד מאוד לשלם אותו, ובאמת אפשר לראות שלא מדובר באיזשהו זוג עמיד מאוד שיש אפשרות לשלם סכום כזה, אלא שמדובר היה במין גימיק, גחמה, רעיון שבמבחינת בני הזוג ביטא את אהבת הבעל לאשתו. אז יש פסקי דין של בתי הדין הרבניים שאומרים, וגם בית הדין הרבני הגדול שאומר, שאי אפשר לחייב אדם בסכום שאין שום אפשרות להשיג אותו במשך תקופת חיים, בעבודה נורמלית, הגיונית, בשכר נורמלי וסביר שבן אדם מרוויח במהלך תקופת חיים. ולכן אנחנו לא רואים כמעט כתובות של מיליון שקל שמחייבים בעלים בכתובות של מיליון שקל. אנחנו רואים סכומים נמוכים יותר, סכומים של 200,000 שקל, אנחנו יכולים לראות, וגם יותר מזה, אבל זה לא מגיע לסכומים של המיליונים, אלא במקרים באמת נדירים. אני רוצה לספר לכם על שני מקרים שנמצאים ככה משני צידי המתרס, ובשניהם אני הייתי מעורבת כעורך הדין מייצגת, ובשניהם הנושא של הכתובה עמד על הפרק. פסק דין הראשון, אני מאוד גאה בו, אני הצגתי בו את האישה, שהייתה נשואה יחסית לא הרבה זמן, 4 שנים בסך הכל, לבעל שלה. בשלב מסוים, כמו שאנחנו עורכי הדין אוהבים לומר, התגלה הסכסוך בין הצדדים. והייתה שם גם אלימות, והבעל הורחק מהבית. מה עשה הבעל במקרה שלנו? הוא לא היה למרבית הצער עבורו, הוא לא היה חכם במיוחד. הוא עצרץ מהר לבית הדין הרבני בחמת זעם ועצבים גדולים ופתחתי גירושין, כלומר מילא תפסי גירושין. הוא כמובן לא טרח להתייעץ עם עורך דין לפני זה, אלא רק פעל לפי כל הסיפורים שאנשים שומעים וכל כך מאמינים להם. ואני, אחד הדברים שאני מנסה כל הזמן להגיד זה תעצרו, לא לפעול באופן אוטומטי, אבל הבעל הזה לא ידע את זה. כשהוא נזכר וקלט והבין שהוא עשה טעות בכך שהוא הגיש תביעת גירושין, כי לא הייתה שם עילת גירושין, האלימות הייתה בכלל מצידו, הוא לא הייתה לו עילת גירושין כלפי האישה, כלפי הלקוחה שלי, אז כשהוא נזכר בזה, זה באמת היה מאוחר מדי. למה? כי ברגע שהאישה הזו, הגברת הזו, הגיעה אליי שבורה ובוכיה עם עותק של תביעת הגירושין שהבעל הגיש, מיד הגשנו תביעת מזונות אישה ותביעת כתובה, שאם הבעל מתעקש ועומד על זה שהוא רוצה להתגרש, ובכלל העילה היא מהכיוון שלו, הוא צריך לתת לה את הכתובה שלה, כמו שנאמר בדין העברי. כשהבעל קלט שהוא עשה טעות, באמת זה היה מאוחר מדי לתקן את הנעשה. הוא החל להסתבך בגרסאות סותרות לגבי אם הוא רוצה להתגרש, לא רוצה להתגרש, בכל דיון הוא טען דברים הפוכים. אבל מתי יצא האמת לאור? כשבית הדין שלח את בני הזוג לטיפול זוגי, כדי לדעת אם יש סיכוי אמיתי לשלום בית. בית הדין הרבני עושה את זה
הרבה פעמים, אוקיי? זה דבר די שכיח, כאשר הדעות סותרות, כאשר אי אפשר, הדעות לא נחרצות, בית הדין קולט שהדברים הם לא לגמרי ברורים וחד משמעיים, או שיש פערים גדולים בין העמדה של בני הזוג, בית הדין ממליץ ללכת לייעוץ נישואין, לכמה פגישות, ומבקש מהגורם, מאותו אדם שמעביר את הייעוץ הזוגי, מהיועץ נישואין הזה, לתת איזושהי חוות דעת בתום התהליך, האם יש סיכוי באמת לשלום בית במקרה הזה. אז כשהבעל הזה הגיע לשלום בית, לייעוץ נישואין במטרה לבדוק את הנושא של שלום בית, הוא קלט שזה רציני והוא לא רצה בשלום בית עם אשתו, עם הגברת, עם הלקוחה שלי, ולכן הוא לא שיתף פעולה. ובאמת האמת יצאה לאור. סופו של דבר היה שהבעל הזה חויב ב, לא פחות ולא יותר, 180 אלף שקל כתובה. 180 אלף שקל כתובה היא פסק דין לכל דבר ועניין. פסק דין כספי, הוא לא שילם, והליכי הוצאה לפועל מאז הלקוחה שלי נקטה. ובסופו של דבר הכספים אכן יגיעו אליה, כך שחשוב להבין את המשמעות של הדבר הזה. פסק דין לכל דבר ועניין. מקרה שני שבו אני דווקא הצגתי את הבעל. וגם זה היה מקרה קלאסי שבו הבן אדם פעל לפי המיתוסים והסיפורים שסיפרו לו. והוא שילם על כך לצערנו ביוקר, הלקוח שלי. עכשיו חשוב לציין, אני לא הצגתי אותו מראשית ההליכים, פה הייתה הטעות שלו. הוא הגיע אליי אחרי שהוא פתח כבר תיק בבית הדין הרבני. אני משתמשת בכוונה במושג הזה, פתח תיק. עורכי הדין לא משתמשים במושג הזה, כי מה זה לפתוח תיק? בבית הדין הולכים ופשוט ממלאים תפסים, בבית המשפט למשפחה פשוט צריך ללכת ולהגיש תביעות. פחות פשוט, אבל זה מה שצריך לעשות. אבל הציבור ככה מתייחס לפתוח תיק כמשהו שאפשר לעשות ככה כלאחר יד, ולא מבינים את ההשלכות של הדבר הזה. אז הוא, האדון הזה, בחר באמת ללכת ולפתוח תיק. בינו לבין אשתו באמת נוצר קרע עמוק, וכבר היה כבר כמה חודשים טובים, ולבחור, ללקוח שלי, כבר הייתה בת זוג חדשה. הוא הלך לבית הדין, והוא שמע שבית הדין הוא מה זה לטובת הבעל, הוא תמיד לטובת הבעל, וחבל על הזמן מה שהוא יעשה שם, והוא פשוט מילא תפסי גירושין. ומה הוא עשה? היה קצת יותר מדי כנה. הוא רשם, לא פחות ולא יותר, שיש לו בת זוג חדשה, היא בהיריון, והוא רוצה להתחתן איתה. ולכן הוא מבקש שכמה שיותר מהר יעשו גירושין בינו לבין אשתו. מה אתם אומרים על הסיפור הזה? אמיתי לחלוטין, התיק למעשה עוד לא הסתיים, למרות שבית הדין כבר, אותו בית הדין הרבני, כן? שהוא כל כך לטובת הגבר, וחייב ב-150 אלף שקל כתובה. עד היום התיק הזה עוד לא נגמר, אנחנו דנים בדרך התשלום של אותו בעל, שהוא הלקוח שלי, ואנחנו עוד לא נגמר הנושא הזה. אבל 150 אלף שקל, אז אני, כשאני אומרת כל הזמן, לא להקשיב לכל הסיפורים, לכל המיתוסים, ללכת להתייעץ, שווה להשקיע את השעה וחצי התייעצות, ואת הסכום כסף שהוא סכום סביר בדרך כלל לפגישת ייעוץ, מאשר אחרי זה להיות מחויבים בטעויות שעולות אחרי זה ממש ממש ביוקר. אז עכשיו אנחנו יכולים לראות עד כמה המיתוסים האלה הם הרבה מאוד פעמים ההפך הגמור במציאות, ואנחנו מבינים כמה שלפעמים יכולים דברים לעלות ביוקר. ככה, מה אני אגיד לכם? הנושא של הבגידות זה משהו שאנחנו תכף נדבר עליו, אבל אני רוצה לפני זה לספר לכם ככה איזו בדיחה שאני שמעתי על זוג שהוא בדרך לחתונה, אוי ואבוי לנו ולא עלינו, עושה תאונה ושניהם נהרגים. הם עולים לגן עדן. מקבל את פניהם המלאך גבריאל. והם שואלים אותו, תגיד, אנחנו היינו בדרך לחתונה, אבל לא הספקנו את התאונה. אולי פה בגן עדן אנחנו יכולים להתחתן. טוב, אומר המלאך גבריאל, בקשה לא פשוטה, תנו לי לבדוק. הוא עונה להם ונעלם, נעלם לחודשיים שלמים. כשהוא חוזר אחרי חודשיים שלמים, אומר להם, כן, כן, אפשר להתחתן פה. בני הזוג ככה מסתכלים אחד על השנייה מאושרים, אבל לפתע פתאום אומרים, רגע, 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 אבל תגיד לנו רק ליתר ביטחון. תגיד, אם אנחנו נרצה, אפשר גם להתגרש פה בגן עדן? אז המלאך עוטף עצבים וצועק עליהם, אתם לא מתביישים. חודשיים לקח לי למצוא פה רב, אתם יודעים כמה זמן ייקח לי למצוא פה עורך דין? אז הרבה פעמים לצערנו זה מתחבר לנו לדברים שבאמת קורים במציאות. הבדיחות הן לפעמים שואבות את הכוח שלהם מהמציאות. בואו נעבור לדבר ככה על נושא מאוד חם, תרתי משמע, וזה הנושא של הבגידות. דבר ששלוב וקשור לבית הדין הרבני באופן ישיר. ולצערנו הרב, ואני אומרת את האמת, באמת לצערנו הרב, העידן שבו אנחנו חיים, זה לא רק סיפורים על בגידות, זה לא שאנחנו שומעים על החבר של הקרוב, של הדודה, של השכן. בגידות הפכו להיות דבר נפוץ בימינו הרבה יותר מבעבר. והדבר הראשון שחשוב לי שתדעו, של גברים ונשים, גברים ונשים בוגדים באותה מידה.
אוקיי? אין לאף אחד מבני המין, לא הגברי ולא הנשי, אין לאף אחד מונופול על הבגידות. אנחנו יכולים לראות שהיום יותר נשים בימינו פותחות בהליכים משפטיים לגירושין מאשר בעבר. אבל דווקא במקרה של נשים, תתפלו לשמוע שהסיבה המרכזית שעלתה במרבית, בחלק נכבד מאוד, מאוד מהמקרים, זה לא שיש לאישה מהאב או רומן או בגידה או סטוץ, אלא דווקא מה שהדבר הזה נותן, החופש. החופש שהן מחפשות ומוצאות אותו מחוץ לבית, למה אני מתכוונת? לא קשה להבין, היום נשים מנהלות קריירה ובמקביל גם ממשיכות לנהל את הבית. בנוסף גם הבעל מנהל קריירה. יש לנו למעשה זוגיות כפולת קריירה. לאישה יש משרה מאוד תובנית שהיא כפולה לחלוטין. יש לה גם לתמרן בין הבית והמשפחה לבין הקריירה שלה. כי עדיין גם בשנת, בסוף 2013, עדיין אנחנו, רוב הנשים עדיין מנהלות את הבית ואת הילדים ואת המשפחה ואת כל מה שקשור וכרוך בזה, בנוסף לקריירה שאנחנו פיתחנו. מה אני אגיד לכם, דעתי האישית היא שקצת ירינו לעצמנו ברגל, אבל זו העובדה וזו המציאות, ושני בני הזוג חוזרים מאוחר, עסוקים כל אחד בלקדם את עצמו. רוב היום לא נמצאים ביחד, הם כמעט לא משקיעים בזוגיות, ואז נורא קל לחפש ולמצוא בחוץ את החופש הזה, את מה שחסר בבית, את הדברים שנראה שבבית אנחנו לא יכולים לקבל יותר. בהקשר של בגידות, יש לנו שני מושגים חשובים. שהם מדברים למעשה על אותו דבר. המשג הראשון הוא לגבי הגבר, מורד. מהו גבר מורד? על פי דין תורה, לבעל עומדים מספר חובות כלפי אשתו, וביניהם שערה, כסותה או נתה. שערה זה מזונותיה של האישה, כלכלתה, ההוצאות האישיות שלה. כסותה, ביגוד ומלבוש, וגם מדור, גם קורת גג לראשה. או נתה, יחסי אישות. המושג הזה של מורד מתייחס לבעל שאינו מקיים כלפי אשתו את חובת עונתה, כלומר קיום יחסי אישות עמה. אם הבעל בבחינת מורד, האישה זכאית לדרוש את הגט שלה, ואם צריך גם כופים את הבעל לתת את הגט, ועד מתן הגט הוא חייב במזונות שלה. כמובן שגם במצב כזה הוא גם חייב בכתובה שלה וגם מחייבים אותו, בעל מורד גם מחויב בכתובה. עכשיו חשוב להבין, לא מדובר על תקופה של תקופה קצרה של כמה שבועות שהבעל מסרב ליחסים עם אשתו, אלא מדובר על תקופה ארוכה של חודשים ארוכים על מנת להיכנס תחת ההגדרה הזו. המושג המקביל למורד הוא מורדת. סליחה, לגבי אישה שמסרבת ליחסי אישות עם בעלה. אישה כזו היא אישה מורדת, מכיוון שגם אחד החובות המשמעותיות והמרכזיות של אישה כלפי בעלה הוא קיום יחסי אישות. במצב הזה אישה לא תהיה זכאית כמובן למזונות מהבעל והיא גם תפסיד את הכתובה שלה. אבל אנחנו מדברים גם פה רק על אישה שמסרבת ליחסי אישות באופן מוחלט במשך תקופה ארוכה. אישה שמסרבת לעתים לא תחשב מורדת לפי הכלל שקיים בדין העברי, כי אין האישה שבויית חרב החייבת לענות לבעל שלה בכל שעה. זאת אומרת שאישה שיש לה, קודם כל שלא מדובר בתקופה מאוד ארוכה, היא לא נכנסת תחת הגדרת מורדת, וצריך גם להוכיח את זה, זה לא פשוט. ובנוסף גם אישה שיש לה טעם מבורר לסירוב שלה לקיום יחסי מין עם בעלה, גם היא לא תפסיד את הזרות למזונות וגם היא ייתכן ולא תחשב מורדת. מה זה טעם מבורר או אמתלה מבוררת? יכול להיות במצב שבו הבעל מקיים קשרים עם נשים, עם נשים אחרות, מצב שבו הבעל אלים כלפי אשתו, נוהג איתה בעצבנות, בגסות, בעל שעזב את הבית, כל המקרים האלה יכולים להיכנס לתוך הטעם מבורר ועילה מבוררת. אוקיי, בואו רגע נדבר על מזונות אישה לפני שאנחנו נעבור לנושא נוסף. אז אני הזכרתי באמת מקודם את החובות של הבעל כלפי אשתו, שערה, כסותה או נתה. שערה, מזונותו הכלכלתה, הוצאות האישיות, כסותה ביגוד ומלבוש, ומלבוש ומדור, ועונתה יחסי אישות. האישה זכאית למזונות מהבעל שלה במשך כל שנות הנישואין. במועד הגט פוסקת החובה הזו והאישה הופכת מותרת לכל אדם. כלומר, היא יכולה להינשא לאחר, וחובת הבעל כלפיה מסתיימת. התורה קבעה שמזונות אישה הם בהתאם לרמת החיים שבה היא חיה עם בעלה, בבחינת עולה עמו ואינה יורדת עמו, אבל חשוב לדעת שיש מקרים לא מעטים שבהם הבעל לא מחויב הלכה למעשה על ידי בית הדין במזונות אשתו.
למשל במצב שבו האישה עובדת ובעלת הכנסה, ואז היא נכנסת תחת הכלל, היא יוצאת מעשה ידיה תחת מזונותיה. או במצב שבו קיימת אחת העילות למנוע ממנה מזונות על פי דין תורה, כמו שאמרתי מקודם למשל. אישה מורדת, אישה למשל שעזבה את הבית ללא סיבה מוצדקת, לא בגלל שהיא ברחה על נפשה עקב אלימות. מצב של אי קיום יחסי מין עם הבעל, או מורדת קיום יחסי מין עם אחר. אז בכל בכל המצבים האלה אישה לא זכאית למזונות אישה, על אף שיש בדין העברי כל מיני תנאים כן לקבל אותם. אני רוצה לדבר על מיתוס נוסף שקשור לנושא הזה באופן ישיר. הנושא של אישה שעוזבת את הבית. אז ככה, אני שמעתי את זה ואני נדמתי, כי אני שמעתי את זה כבר כמה פעמים. אישה שעוזבת את הבית, היא מאבדת את החלק שלה ברכוש המשותף, היא מאבדת את החלק שלה בדירה. אז אני רוצה להגיד לכם פה עם 7 סימני קריאה. מדובר במיתוס בלבד. בגידה לא פוגעת, חד משמעית לא פוגעת בזכויות הרכושיות. בני הזוג שבגדו, גם לגבי הבעל, כן? בואו נבהיר את הנקודה. בני הזוג שבגדו ונתפסו בבגידה, לא משלמים על כך בעיבוד הזכות שלהם ברכוש או בחלק מהרכוש המשותף. חוק יחסי ממון לא מייחס חשיבות לשאלה מי הגורם לפירוק הנישואין, הוא לא מעניש את הצד שבגד והביא לגירושין בפגיעה בזכויות הרכושיות. החוק קובע את הדרך שבה מתחלקים הרכוש והנכסים בזמן של פקיעת הנישואין, וההסדר הזה נקרא איזון משאבים. ההסדר הזה אומר באופן מפורש, הסדר איזון משאבים, אומר במפורש שבני זוג שנישאו אחד לשנייה אחרי שנת 1974, קיים לגביהם מנגנון של איזון משאבים. ומה שהמנגנון זה אומר הוא שכל הנכסים שנצברו על ידי כל אחד מהצדדים במהלך הנישואין מתחלקים ביניהם בחלקים שווים. בין אם נרשמו על שם שני הצדדים, בין אם הם נרשמו על שם צד אחד, כמו למשל זכויות פנסיה, זכויות סוציאליות במקום העבודה וכולי, רכב למשל. כל הזכויות, חשבונות בנק, כל הכספים למיניהם, מניות, ניירות ערך וכדומה, שנצברו במהלך הנישואין, מתחלקים, מתאזנים בין בני הזוג בחלקים שווים במועד הגירושין. החוק הזה גם קובע שמתנות וירושות שאחד מהצדדים קיבל במהלך הנישואין, שייכות רק לצד שקיבל את זה, ולא מתאזנות. לא מתחלק בין בני הזוג בעת גירושין, יש גם לגבי זה כל מיני חריגים למיניהם. ובני זוג שרוצים לקבוע הסדר שונה ממנגנון איזון משאבים, רשאים לעשות את זה בהסכם ביניהם, הסכם ממון, וההסכם הזה יגבר על מה שקבוע בחוק. אבל נושא של בגידה לא יכול לגבור על מה שקבוע בחוק, ולשלול מאדם את הזכויות הרכושיות שלו בעקבות זאת. מיתוס נוסף בנושא הזה, אישה שבגדה לא תקבל את המשמורת על הילדים. אז גם בזה אני אומרת עם 7 סימני קריאה, גם על משמורת הילדים בגידה לא משפיעה, חד משמעית. משמורת הילדים נקבעת על פי טובת הילדים, טובת הקטינים, ולא על פי טובת ההורים שלהם. עיקרון העל בכל מה שקשור בקטינים הוא טובת הקטין, זה ערך עליון. אישה לא מפסידה את הזכות שלה להיות בעלת המשמורת על הילדים המשותפים אם היא בגדה בבעל, וגם הבעל לא מפסיד את הזכות שלו להסדרי ראייה או למשמורת במקרים המתאימים כתוצאה מבגידה. בתי הדין הרבניים מתייחסים בחומרה למעשה של בגידה של אישה, אבל הסנקציות הן בתחום אחר, הן לא רלוונטיות בכלל לנושא המשמורת והסדרי הראייה. וגם בית הדין קובע את המשמורת, אם יש מחלוקת, לפי המלצות תסקיר פסעת, לפי פקידת סעד שמעורבת על ידי בית הדין, ונותן את התסקיר שלה מה טובת הקטינים, מה העמדות של ההורים, ומה הדבר הנכון לעשות. בכל מקרה ספציפי. במה כן בגידה יכולה לפגוע? מה שדיברתי מקודם, פגיעה בזכות למזונות אישה. אישה שבגדה לא יכולה לקבל מזונות אישה, וכמובן גם לא יכולה לקבל את הכתובה שלה. מה שכן חשוב לציין, שחייבים, כדי לשלול את זכות האישה למזונות ולכתובה, צריך להוכיח בגידה חד משמעית. יש הבדל, אגב, מבחינת הדרישות של בית הדין הרבני לבין הדרישות של בית המשפט למשפחה לעניין הוכחת הבגידה. במקרים מסוימים, בית המשפט למשפחה יפסוק מזונות אישה למרות הבגידה, הם לא היו הוכחות חד משמעיות. וגם פה, הנה, אנחנו רואים איפה בא לידי ביטוי הנושא הזה של ללכת להתייעץ לפני שעושים איזשהו צעד. כי יכולים להיות הבדלים בין הפסיקה, בין שתי הערכאות, והבדלים בסעדים שאנחנו מקבלים מדיהם. וגם פה לרלוונטי מרוץ הסמכויות שהתמקדתי בו בתוכנית הראשונה שלנו. עוד דבר שאני אציין בנושא הזה, זה בואו לא נשכח גם עיקרון מאוד חשוב בנושא מזונות אישה. אישה שהיא עובדת מלכתחילה ככל הנראה לא תהיה זכאית למזונות אישה. ולכן אין משמעות בכלל לשאלת הבגידה בנושא הזה. גם מזכורת שהיא מזכורת נמוכה ומזכורת מינימום
שוללת במרבית המקרים מזונות אישה, ולכן הנושא של הבגידה לא רלוונטי פה. הוא כן רלוונטי באספקט נוסף אחד חשוב, וזה הנושא של אסורה על בעלה ובועלה. אישה אשר הבעל הציג הוכחות חד משמעיות לכך שהיא בגדה, והוא מגיש בקשה לבית הדין להכריז עליה כעל אסורה על בעלה ובועלה, בית הדין יכול להוציא צו עם השם הספציפי של הגבר שאיתו היא בגדה, והיא לא תוכל להינשא לו. זה דבר חשוב לדעת מבחינת ההשלכות של הנושא של הבגידה. אנחנו נעבור לשיר נוסף, ואז יהיו לנו שאלות ששלחו לנו בפייסבוק. בבקשה. רחוק תישאר קרוב, כי ככה זה לאהוב את עצמך, לא מול המראה. תיכנס לתוך, כן זה יכול להעיר אותך. תסתכל לה בעיניים, תשחט את השפתיים, עד שזה יחם לך קצת. בתוך תוכחה היא מחכה שתקפוץ לתוך המים, ותפתח את העיניים, עד שזה יסוף לך קצת. בתוך תוכחה תדע. טיפה של אור לתוך החור החשוך הזה, רק אל תיסע רחוק, לא אל תעזוב, כי ככה זה לאהוב אותך. תסתכל לה בעיניים, תשחט את השפתיים, עד שזה יכאב לך קצת. בתוך תוכחה היא מחכה שתקפוץ לתוך המים, ותפתח את העיניים, עד שזה יסוף לך קצת. בתוך תוכחה תדע. חזרנו אליכם, ואנחנו נמצאים ככה בדקות האחרונות של התוכנית, וחשוב לי לענות על לפחות אחת מהשאלות שנשלחו אליי בפייסבוק. אז רונן כותב,
אני וגרושתי חתמנו בזמנו לסכם גירושין לפני 5 שנים, הסכמנו לחלוקת רכוש וחלוקת זכויות סוציאליות של שנינו, אבל לא רשמנו בהסכם איזה זכויות ומתי הן התחלקו. בפועל גרושתי הוציאה כבר חלק מהכסף ולא העבירה לי את החצי שלי. מה באפשרותי לעשות? אוקיי רונן, אז קודם כל נקדים ונאמר, בהסכם גירושין חשוב לפרט בנושא הזה של זכויות סוציאליות וכספיות וזכויות אחרות, לפרט כמה שיותר. בשלב המשא ומתן לגירושין יש חשיפה, יש שקיפות של כל המסמכים שרלוונטיים לגבי כל הזכויות, וזו ההזדמנות וזה השלב הנכון ביותר להעלות את הדברים על הכתב, ושזה יהיה חלק בלתי נפרד מהסכם הגירושין. כלומר, בסעיף שבו מסכימים על האופן שבו הזכויות התאזנו ועל המועד שבו הן התאזנו, במועד הנזילות שלהם, כלומר למשל במועד קבלת הפנסיה או במועד הנזילות של קרן ההשתלמות, או יש אופציה גם של היוון, כלומר שבאותו בסיום הסכם הגירושין, לאחר שהוא נחתם ומאושר, אז מתבצעת העברת הכספים מצד אחד למשנהו. חשוב לפרט כמה שיותר. בנוסף, דבר נוסף שהיה צריך לעשות בהסכם הגירושין הזה, ואני תמיד ממליצה שזה יהיה חלק בלתי נפרד מההסכם, הוא לצרף הוראות בלתי חוזרות לכל הגופים שאצלהם נמצאות הזכויות של שני בני הזוג. אוקיי, מה זה הוראה בלתי חוזרת? יש נוסח של הוראה שהוא כמו סוג של עיכול. זאת אומרת שמהרגע ששולחים את זה לאותו גוף, לאותה חברה, החברה הזו רושמת את זה אצלה, חברת הביטוח, חברת הפנסיה וכולי, רושמת את זה אצלה על הזכויות של אותו אדם, אותו גבר, אותה אישה. ובמועד הנזילות של הזכויות היא לא יכולה לשחרר לאותו אדם את התשלומים השוטפים שלו, אם היא לא תשחרר לצד השני את החלק שלו. ולכן זה שלוב אחד בשני ומונע מצב שבו סכום כסף יהיה נזיל, אבל הצד שאמור לקבל את החצי שלו בו לא יקבל. מה אתה יכול לעשות עכשיו רונן? מה שאתה יכול לעשות זה פשוט צריך להגיש תביעה לבית המשפט לענייני משפחה לעקיפת הסכם הגירושין. כחלק מהתביעה הזו צריך להתבצע גם הליך של גילוי מסמכים כדי לדעת מהן באמת כל הזכויות שבהם אתה אמור לקבל את החצי שלך. אין ספק שזה לא דבר פשוט, כי מדובר ב5 שנים אחרי, וצריך למעשה לעשות גילוי מסמכים לגבי 5 שנים אחורה, במועד הגירושין, לדעת מה היו הזכויות. יכול להיות שחלק מהם כבר לא קיימות היום. אז הדרך לעקוף את הנושא הזה, זה באמת דרך תביעה לבית המשפט לענייני משפחה, לעקיפת הסכם גירושין. אנחנו ממש עומדים לסיים, ואני רואה שיש לי פה שאלה נוספת לגבי מה זה מדור ספציפי, והאם אפשר לקבל את זה מבית המשפט? אוקיי, לגבי מדור ספציפי אני ארחיב יותר בפעמים הבאות, בפגישות הבאות, למרות שזה קשור לנושא של בית הדין הרבני. אני אציין רק שמדור ספציפי לא יכול להינתן על ידי בית המשפט לענייני משפחה, אלא רק על ידי בית הדין הרבני, ובגדול מה שהוא אומר זה שהאישה והילדים צריכים להישאר למשך איזושהי תקופה מסוימת, באותו בית ששייך לצדדים, ולא להוציא אותם משם כדי למכור את הבית. אנחנו נרחיב על זה בהמשך יותר בפרוטות. אפרופו הנושאים שאנחנו דיברנו עליהם היום והבגידות, אני אסיים בבדיחה על גבר נשוי שהיה לו רומן עם המזכירה שלו. יום אחד הם הלכו לבית שלה ועשו אהבה כל אחר הצהריים, וכשהם היו מותשים ככה הם נרדמו והתעוררו ב8 בערב. האיש התלבש במהירות ואמר למעבד שלו, קחי את הנעליים שלי מהר מהר החוצה, תשפשפי אותם על הדשא. אל תשאלי שאלות, פשוט תשפשפי אותם על הדשא. המעבד עשתה את מה שהוא אמר, חזרה פנימה, הוא נעל את הנעליים ונסע מהר הביתה. איפה היית? שאלה אותו האישה שלו כשהוא נכנס הביתה. והבעל ככה עשה פרצוף מסכן ואמר לה, האמת אני לא יכול לשקר לך, אני מנהל רומן עם המזכירה שלי ובאמת עשינו אהבה כל אחרי הצהריים. האישה השפילה את המבט שלה לנעליים שלו, הסתכלה עליו, הרימה את העיניים ואמרה, מה? תגיד לי, אתה מנסה לעבוד עליי? אני רואה שהלכת לשחק גולף כל אחרי הצהריים. אז לפעמים האמת נמצאת לנו מתחת לאף ואנחנו לא רואים אותה. אני אשמח שאתם תצטרפו אליי גם בתוכניות הבאות שלנו. אני מזמינה אתכם להיכנס לאתר האינטרנט שלי www.editalpha.co.il וגם לדף הפייסבוק שלי, חפשו אותי, עידית אלפנדרי מאיר באנגלית. ואני מאחלת לכם שיהיה לכם המשך שבוע נפלא כאן ברדיו Best Life. אנחנו ניפגש בשבוע הבא בשעה 21:00, שיהיה לכם ערב מצוין. אני הייתי עידית אלפנדרי מאיר, להתראות. Told at school, everybody should get the same.
old. If you don't ask, you don't get. How many lies have taken your money? Your mother said you shouldn't bet. Who has the fun? Is it always a man with a gun? Someone must have told him if you work too hard, you can sweat. There's always the sun. There's always the sun. Always. How many times have the weathermen told you stories that made you laugh? Not unlike the politicians and the leaders when they do things by heart. Who gets the job? Pushing the knob. That sort of responsibility you draw straws for if you're mad enough. There's always the sun.